ענית. אבל ענית את התשובה. אם הכל אותו דבר, למה אני אקח את זה? אבל נתת את התשובה. אבל נתת את התשובה, אמרת כביכול. זה לא באמת ככה. הבנת את התשובה. זה לא יושב איתו. מהצד, זה בדיוק, זאת בדיוק התשובה. מהצד שאתה מבין שזה אחד לך שאלה, מהצד שזה כביכול אחד, אתה עושה מה שאתה רוצה. בא, אז מה קורה? אני כאילו תקועה. כאילו, יריתי עצי ברגל. כי אם הייתי לא מבין קצת, או אחרת. אני מסקרן אותי, מתי הוא הצליח להבין את מה שהוא שואל. לא מבין. כי יש המון היבטים לשאלה שלך. המון הבשים. אתה מנסה לדעת מה לעשות, אתה מנסה לדעת על מה לחשוב, אתה מנסה לשאול איך זה יכול להיות. אני לא רוצה לדעת מה לעשות, אני רוצה לדעת למה אני לא מצליח להכיל את זה בתוכי. בתוכי, אני לא צריך לדעת מה לעשות. רגע, זה מה שאתה רוצה לדעת. למה אתה לא מצליח להכיל את זה בתוך אחד? זאת השאלה. למה זה מנטרל אותי כביכול? איזשהו מקום? זה מנטרל. תקשיב, שאלת שאלה. למה אתה לא מסוגל להכיל את זה? שאתה גם תהיה סבב וגם תוכל. לא, בוא נקרא לסבב. אם הכל אותו דבר, למה אני צריך לזוז? למה אני צריך לעשות משהו? אתה צודק, אתה לא צריך לזוז. אבל בכל זאת אני זז. נכון. מה זה אומר? אז אני רוצה לדעת למה אני זז. אל תזוז. לא יכול, אז תזוז לדעת. אז מה השאלה? ואז יתנו שתי לצמות. אז מה השאלה? אבל אז כאילו, השנייה, אבל אז אני רוצה, אבל אני אומר את זה. ואז, מה קורה? אבל אני אומר רק שנייה. למה אני רוצה? אתה סתם מזבז אני רגע, אני קודם לא רוצה. ואז, כל דבר אני כאילו כן רוצה, ולא רוצה, תחייר אותי, אני כאילו, אני מבלבל. אבל התשובה לשאלה שלך היא פשוטה, כי אתה גם חושב שזה אחד, ואתה גם חושב שזה משנה. אתה רק חושב שזה אחד? לא. זאת התשובה לשאלה. אם הייתי חושב זק אחד, זה הכל בסדר. זאת התשובה, רגע, אבל זאת התשובה. אם היית חושב שזה רק אחד, אז לא היית עושה. אולי. אני אומר לו הפוך מה שאמרתי לך קודם, בסדר? תקשיב, אתה בתוכך גם חושב שזה אחד, ואתה גם חושב שזה כן משנה. אתה גם אומר בכל מקרה אני אסבול, בכל מקרה יש יתרון וחיסרון, אבל אתה גם אומר כן, אבל בכל זאת אני מעדיף לשנות. לפעמים. נכון? אתה גם חווה שזה אחד, אבל אתה גם חווה שזה נפרד. אז מהצד שאתה חווה שזה אחד, לא אכפת לך מה אתה עושה, ואתה אפילו לא הולך לעשות. מהצד שאתה חושב שזה נפרד, אתה הולך לעשות. הבנת? לא, אני נושא גאולי. בואי, אפשר שרושב קצת... רגע, לא, קודם מה הבנת? שמהצד שזה נפרד, אז יש לי כן, כאילו אכפת לי למה, ויש לי רצונות. והצד הזה קיים בתוכך? במידה מסוימת, כן. זאת התשובה, למה אתה עושה? זאת התשובה. שאלת, האם אני מבין שזה אחד, אז מי הולך לעבוד? תשובה, החלק בתוכך שלא מבין שזה אחד, הוא הולך לעבוד. הבנת? אני חושב שהוא שואל למה יש נפרדות גם כן בתוך השאלה הזאת. לא, אפשר כאילו להמשיל את זה למשהו... רגע, אתה הבנת את התשובה? כן, אבל זה מספק אותי. לא מספק, רגע, לשאלה הזאת הבנת את התשובה? צד, כאילו, מה שהבנתי... שהצעד שכאילו אם אני באחדות בזה, אז אין שכאילו זה בסדר, אין שאלה אותו. אבל בצד שאני בנפרדות, תמיד יהיה לך רצון, תמיד יהיה לך את המשהו. אז אני איש. אתה שואל למה התשובה הזאת לא מספר לך? כן, למה זה מפריע לי ולא מפריע לי? אני אסביר לך. לא, התשובה הזאת לא מספקת אותך. כי אתה לא בטוח שבאמת אין שאלה, מצד כלשהו. אתה מאמין שמצד האחדות אין שאלה. ולכן זה לא מספק לך שאומרים לך, תקשיב, מהצד ההוא אין, מהצד הזה יש, זה לא מספק לך. אם היית רואה שאין, היית אומר, לא, הבנתי שאין, הנה, ראיתי אין. מה אתה רוצה? ראיתי שאין. אתה מבין? עכשיו. אם מספק לך חלקית, כי חלקית אתה כן ראית שאין שאלה. זאת אומרת, כפי כמה שאתה רואה בשכל שלך שאין שאלה, ככה מספק אותך התשובה שאומרת שאין שאלה. אתה מבין? וככל שאתה יותר תהיה בטוח שאין שאלה, אין שאלה, אין הבדל בכלל, מה אתה שואל? ככל שאתה יותר בטוח שיש גם את האופציה הזאת, אז זה יעזן אותך עם השאלות. אתה מבין? מה הבנת? לא הבנתי. מה הבנת חלקית? הבנתי שאם אני אשאל את השאלות, כאילו, שאלות כבר יש לי את איזושהי... מה הייתה השאלה? על מה עניתי לך?
אתה שאלת שאלה, למה לא מספק אותך, למה ההבנה שמצד אחד אין שאלה, מצד שני תמיד יהיה לך רצון, למה ההבנה הזאת היא מספקת אותך באופן חלקי? זאת הייתה השאלה. נכון? ומה התשובה לשאלה? מה ענינו? הוא איבד קשר עם המציאות. כן, הצעת שלה. טוב, בסדר, לא קרה שום דבר. נסביר לך עוד פעם, שכח הכל, נתקדם. ככל שתהיה יותר בטוח, ככל שתצליח להתבונן פנימה ולראות את המקום שבו כל השאלות שלך הן סובייקטיביות, הוא שכל השאלות שלך, כל המחשבות, כל מה שאתה בטוח, כל מה שאתה יודע, אתה תצליח לראות אותו מבחוץ. ככל שתראה את זה יותר, ככל שתצליח לעמוד בחוץ, כאילו לא, ככל שתוכל יותר לא לדעת שום דבר, ככה כשאתה יודע, לא יציג לך שאין תשובה מוחלטת. אני כאילו רוצה לאחז, אבל אני לא מאמין ביחסות. עוד פעם, עוד פעם. אני רוצה לאחז באיזה משהו כאילו מוחשי כביכול, ובאיזשהו מקום גם אני עובד לפני כל כאילו יחסות. אז יש כאילו מלחמת כוחות מסוימת. אבל אני אחז באחסות. או באי-אחסות. עוד פעם. אני רוצה לאחז, סתם דוגמה, צריך להקים בית, צריך להקים משפחה, צריך להקים... אתה רוצה לאחז? תאחז. שנייה, מצד שני לזה... אתה לא רוצה לאחז. אני מבין שכאילו אני רואה, מניח, שזה לא זה. שהאחזות צריך לפרק לה. זה גם נכון, אבל זה גם נכון. אז באיזשהו מקום, אתה יודע... איך אתה מפרק את האחזות? איך אתה מפרק? מה זאת אומרת מפרק? זה אומר שאתה עושה בלי לאחז. אני אסביר, הסברתי את זה 100 פעמים, נסביר עוד פעם. יש משמעות חלקית, יש משמעות מוחלטת. משמעות מוחלטת אין. לא היה, לא תמצא. עכשיו... אבל באופן מוחלט, גם אין דבר כזה משמעות. לא שדפקו אותך, לא בקטע של תקשיב, דפקו אותך לא תמצא. אין למהות של המשמעות מה זה. לא נכון. אם תיכנס למהות של המשמעות, אתה תגלה שהכל משמעותי. לא, אתה חייב להבין את זה, תקשיב, אתה חייב להבין את זה. אם אתה תגלה שלכל דבר בעולם יש משמעות בפני עצמו, קודם כל זה יהיה לך תמיד טוב, קודם כל תירגע. אתה מבין? אחר כך, יש משמעות יחסית. אני רוצה לאכול, אני אוכל או לא אוכל, או כן אוכל, או כן זה או לא. אבל זה משמעות יחסית, זה לא משמעות מוחלטת, זה לא מוחלט לי שאם אני אעשה יותר טוב. לא, זה לא יותר טוב. יהיה לך יותר טוב באופן יחסי. אז אני... קשה לי, כנראה עדיין, עם העניין... לתפוס את זה ש... לא, בעניין, יותר קל לי שהמהות היא כלום, שאין כאילו... שהמהות היא... אחדות אין, והמשמעות היא אחדות אין, מאשר שכל דבר משמעות. יש משמעות סובייקטיבית, כאילו ש... תקשיב, אני אסביר לך, אני אסביר לך. אתה אומר שיותר קל לך להבין שזה שום דבר מאשר להבין שזה אחד. שום דבר, בסדר, שום דבר. לא, אחד זה אותו דבר, אחד בשבילי זה כלום. אני רוצה... אחד בשבילי זה שום דבר. תקשיב, תקשיב, תקשיב משהו. אם עכשיו זורקים אליך אבן, זה טוב בעיניך? לא. אבל זה לא טוב בעיניך רק מהצד שיש משמעות לדברים. נכון. אם אין שום משמעות לשום דבר, אז כשזורקים על האבן זה, רק בבקשה, שקט עם הפלאפון. כשזורקים, לא משנה מי זה, מי שזה נראה. או עם המזגן, לא יודע. אני מראה את זה משחק עם המזגן. זה כל העניין. כשאני מבין, עוד הפעם, שאין משמעות לכלום. ובצד שני, יש משמעות לדברים, סובייקטיבית, כאילו, המשמעות המוחלטת שאין משמעות. אני לא מסכים איתך. שנייה, אבל אני בעיני... המשמעות המוחלטת שיש משמעות לכל דבר. בוא תנסה לחשוב הפוך. אתה רוצה לפרסות לעניין. כן, כי אתה לא מבין מה זה אין משמעות. אתה חושב אין משמעות, הכוונה הכל כלום. לא, לא. אין משמעות, הכוונה היא שיש משמעות. לא, אבל יש הכל, אבל הכל במכה אחת. אז אין כלום. אני רוצה שתבין שכל דבר הוא מושלם בפני עצמו. אם זורקים עליך אבן, זה רע רק לפי משמעויות שאתה נותן בחיים. אז איך עכשיו אני נוהג במהירות 120 ויש לי רמזור אדום, למה אני עוצר עם זה? הכל נפלא. אתה עוצר, אתה עוצר, אתה עוצר, יש הרבה תשובות לשאלה למה אתה עוצר. אחת מהתשובות אומרת שאתה עוצר כי יש לזה משמעות חלקית. אז מה הם יקחו אותך? כי יש לזה משמעות. כן. יפה, זה מה שאני אומר. ומה המחפת חיים יקבו אותך? אין איזה משמעות, אז למה אתה עוצר? תשמע, אני אנסה לשרוד כמה שאני יכול.
אם יגיע הרגע. למה? אז אני מסביר לך משהו, תקשיב, אתה יודע למה אתה עושה פעולות? אתה יודע למה אתה עושה פעולות? כי אתה לא חושב. יש כאלה שאומרים, תעשה, תעשה, מה זה משנה איזה? תקשיב, יש, אתה עושה פעולות רק כי אתה לא מפעיל את השכל. אם היית רוצה, אומר, אני לא עושה שום פעולה, עד שלא מבין למה. לא היית עושה. זה כלום. נכון? זאת אומרת שלמה אתה עושה? כי אתה לא מפעיל את השכל. אך תשאל, למה אתה לא מפעיל את השכל? נכון? כי אתה עסוק בלעשות. סתם, אין לזה תשובה מוחלטת. מה הבנת? באמת. מה בכל זאת? טוב, מי הבין? זה לא מסובך, רק תבינו, בגלל שהוא כאילו חווה את ה... כאילו יש כאלה שמסתכלים על זה מבחוץ, אז הם מצליחים לקלוט מה אני מדבר איתו. אבל הוא אני כאילו מדבר איתו עליו, אז הוא כאילו ממש חווה את השאלה והתשובה, אז הוא כאילו מסתכלע. יש לי דבר כשתקע טעות. טעות. התשובה היא פשוטה. מהצד של המוחלטות, אין טעות. כי באופן מוחלט אין טעות. מהצד של היחסי, יש טעות. כאילו אם תגדיר לי טוב ורע, אז יש טעות. אם תגדיר תכליתיות, יש טעות. אם לא תגדיר על זה, זאת אומרת שיש להם. וגם בנפרדות עצמה אתה יכול להוכיח שזה הטעות, ואתה יכול להוכיח שהטעות זה הפוך. איך אתה יכול? אתה לא יכול. רגע, תעצור, לא, לא. איך הוא יכול להחליט לאיפה הוא רוצה להגיע? אם הוא החליט. מה, זה בעצם אותו שאלה, זה בעצם אותו שאלה וגלגלת אותה. התשובה פשוטה, התשובה פשוטה. אם אתה מצפה שאני אתן לך תשובה מוחלטת, איך אני יכול להחליט אם לעשות ככה ככה? אבל שאני אהיה בטוח בזה ב-100%, אין תשובה מוחלטת. כי באופן מוחלט גם אין שאלה איך להחליט. כי אתה שואל איך להחליט מתוך המקום של הטוב והרע, אבל באופן מוחלט אין טוב ורע, אז גם אין שאלה איך להחליט. תבין, אז מצב שאתה מבין שאין שאלה, מצב של המוחלטות, אין שאלה איך להחליט, וזהו. אבל אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל את זה שבאופן מוחלט אין טוב ורע. אני רוצה להגיד שיש. אז אם אתה רוצה להגיד שיש ואתה לא במוחלט, אז גם אין תשובה מוחלטת. תראית? צריך להגיע לגילוי כזה, זה לא... נכון, נכון, נכון. אחרי שאני מבין את זה בשכל, מבין 100%, אין לי שום שאלות. אז מה? אז אני אגיד לך. אם זה לא בגילוי, כלומר שאני רואה את זה, זה לא יכול להיות משהו שאני רק מדמיין או חושב עליו. זה חייב להיות גילוי שאני רואה, יש שם בקבוק, זהו, יש גם בקבוק, אין כאן שאלה. אני מסכים לך על הכל. נגמר. אני מסכים לך. כל השאלות כאילו זה רק, זה בתיאוריה הפילוסופית. אני מסכים לך. אומר, יש גילוי, רואים, זהו, אז אין שאלה. אז אתה יודע אם האבן נופלת, אתה יודע מה הכוח שמניע אותה, ואיך היא נופלת, ואני נופלת. נגמר. אני מסכים. אלא מה? אלא מה? אלא מה? שכדי שתגיע לסין, אתה קודם צריך לדעת שיש סין. רצוי, אז אני מספר לו שיש, ואז הוא יגיע. אתה לא יודע שיש סין? הוא ידע חלקית, במורפל. יודע טוב מה זה. לא, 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 לא כמה נסין, לא כמה נסין, מה שאנחנו מסכים פה. אני מדבר על האחד הזה. כן, אבל אם הוא לא יודע שזה קיים, אבל אם הוא לא יודע שזה קיים, איך הוא יגיע לזה? אתה מבין, אז אני מספר לו שיש, אז אם הוא יוצא הוא יגיע.